אירע נוסף התרחש לפני כשעה במרכז העיר בירושלים. סליחה, המפתח מהפיגוע, איפה הוא? מתי התעורר? אין לנו יכולת לדעת כרגע. יהי רצון לפניך, אדוני אלוהים, אבל לא יאבדנו. לך אנחנו במצב הזה. מה היית רוצה שאני אעשה? אני לא יודעת. הוא גר איתכם? אני לא יודע איפה הוא גר. מה אם הוא לא רוצה לראות אותנו? ליקום כבר. אני לא מאמינה שזה קרה לך עכשיו. אסור לי שלגעת בגבר. זה ממש חטא. תסתלקי מפה. אני לא יוצאת מכאן, הוא צריך אותי. זו כפרתי, זו חליפתי, זו התרנגול, אלך למיטה. אולי אני אשם שלא בדקתי אותם שהתחילו הבעיות איתו. אל תחזור לי פה יותר בחיים. זה המקום שלי כאן, הוא בחר בי. לא הכל בגללנו, בזכותנו, בחיים שלו. הוא בחר לכם מראו, אפשר לתלות הכל באלוקים.